אני נולדתי במרוקו, ספרד, ובאתי לארץ בגיל 12. באיזה שנה נולדת? 43. 46. כן. מה זה מרוקו, ספרד? מה זה המקום הזה? מה זה המקום הזה? איזה עיר? מה זאת אומרת? איזה עיר? איפה? טטואן. טטואן. טטואן זה קרוב לטנג'יר. זה צפון אפריקה, אני חושבת. כן, כן. עכשיו, זה על הים, נכון? מה? זה ליד הים. יש, כן. עכשיו, את זוכרת את הילדות שלך שם. את זוכרת את הילדות בטטואן. כן. אז תספרי לי קצת על אבא ואמא. מאיפה הם באו, איך קראו להם, מה השם שלהם. של ההורים שלי, מרים, ושל אבא שלי, אליהו, השם שלו. אליהו מה? מה השם משפחה? פימה. פימה. אני הייתי הראש, כי התגרשתי, חזרת לפימה. אז חזרתי לשם משפחה. מאיפה אבא בא? אבא הגיע מאיזה... מי? מאיפה הם הגיעו לטטואן? טטואן? ההורים, איך הגיעו לטטואן? לפי מה שאני יודעת, תקשיב, אני לא הכרתי את השורשים, וכן, אבל אמא שלי, אני הייתי שואלת אותה הרבה שאלות. אז היא, הסבא והסבתא, וגם על הצד של אבא שלי, הם לא ספרדים, הם ממרוקו. אבל אני לא הכרתי אותם בכלל, וכן, לא, אבל אמא שלי הייתי שואלת אותה הרבה שאלות, כן? שהם הגיעו למרוקו, ספרד, זאת אומרת, הם חתנו שמה, כן, כן. אמא שלי, היא נולדה בטנג'יר. אם אתם יודעים, טנג'יר זה קרוב לטטואן. זה נקרא מרוקו, ספרד. אני אגיד לך למה. כי במרוקו, ספרד, היה תחנה משטרה מרוקאי, תחנה משטרה של המוסלמים, של הערבים. אז היו שתי שוטרים תמיד מטיילים בחוץ, אחד מרוקאי ואחד ספרדי, ובזה קראו להם מרוקו, ספרד. עכשיו, היום הם גירשו את היהודים. זה נקרא מרוקו, אבל בשבילי זה מרוקו, ספרד. כי אני למדתי את השפה הספרדי מהספרדי, כן? ואני יודע לקרוא, אני יודע לשיר, אני יודע כל זה. אז עוד מעט נשיר, אבל לפני זה... מה? אני שרה בספרדית. לפני זה, איזה ילדות הייתה לך? איזה ילדות? שהייתה לי... איזה רחוב גדלת? איך הבית שלך נראה? איך? גדלת עם ילדים יהודים, עם ילדים... תקשיב, בעיר איפה שאני נולדתי בטטואן, אז היינו חיים עם נוצרים ספרדים וגם עם מוסלמים, ולא היה לנו שום בעיה. אכלנו ושתינו, הכל טבעי, אכלנו, הכל טבעי. ואמא שלי בישלה על פחם, גם אוכל טעים היה על פחם, והכל טבעי. איזה אוכל? איזה אוכל? אני זוכרת שהיית קונה את הרגל של הפרה, והיית עושה מדורה, היית שורפת אותו ומנקה אותו, והיה עושה אותו כשר. כי אנחנו, היה קהילה של יהודים שם, רב, הכל. ובזמני בימי שהיה מתקרבת ראש השנה, האמת, זה לא יחזור. אני זוכרת, הייתי אולי בת 5 זוכרת, לא היה תנור ולא היה כלום. אבל היה ערבי, היה מהקרש על הראש, שמים את הדברים והיה מחזיר. אז אמא שלי הייתה קמה ב4 בבוקר, והייתה מכינה לחגים
עוגות, והיו לוקחים זה לשם, למאפייה שלהם, והיו מחזירים את זה אצלנו, גם את החמים אותו הדבר, כי לא היה תנור בימים איזה, אבל הכל פשוט, ואני באתי לא מווילה, אני באתי מבית פשוט, אבל באמת חיים טובים. כמה אחים הייתם? 5, אבל הם לא בחיים, נפטרו צעירים. את הגדולה או רק אני נשאר. והיית הגדולה או הקטנה? לא, הם נפטרו בארץ. לא, אבל את האחות הגדולה או הקטנה? לא, אחי הצעירה. אוקיי. אחי צעירה, זהו, נפטרו צעירים בארץ. כן. אז מה אני אגיד לך, משהו, היו... מי הייתה החברה הטובה שלך שמה? איפה? בטטואן. תקשיב, הייתה לי חברות, אבל כבר אני לא יודעת אם הם בחיים או לא. לא, אני מנסה להבין איך נראה החיים של ילדה יהודייה בטטואן. איך זה נראה? טוב מאוד. זה כיף. כן. יש בית ספר יהודי? כן. אז תספרי לי את כל אז תקשיב, בזמן שהיה מתקרבת ראש השנה למשל, אז למשל בגדים בתופרת, זה לא כמו פה שאתה קונה מוכן, תופרת שמלה חבל על הזמן, ויום שעושים את הצום של כולם ככה, ונשים הלכנו בשמלות לבן, הכל לבן, וגברים הלכו עם כובעים ונעליים גומי בכיפור. אז השכונה של היהודים, אני עכשיו מספר לך, כאילו אני רואה בעיניים שלי, זה, לא יודע איך אני אסביר לך את זה, זה משהו, היו מקנים. הנוצרים שם היו מקנים מהיהודים, היו זורקים משהו על הראש של הנשים, על השיער. היה נשים מאוד יפות, שמלות לבנות, טלטלים, זה משהו. תקשיב, אני חושבת שזה לא יחזור כבר. אנחנו עכשיו, היה כיף. ואני זוכרת היינו הולכים לקולנוע, גם. אמא שלי הייתה לוקחת אותי לקולנוע לסרטים, הייתי רואה סרטים של תנ"ך, וכן, בקולנוע של הספרדי. כל פעם היו מראים איזה סרט יש היום, איזה סרט היו מראים בחוץ. וראינו, זה לא שהיינו סגורים, הלכנו, ואני הייתי קטנה, אני זוכרת, אמא שלי הייתה לוקחת אותי לכל מקום. ומה אני אגיד לך, אני... במה אבא עבד? מה? מה אבא עשה? מה זאת אומרת? מה הוא עבד? במה אבא שלך עבד? מי? אבא. אבא היה בזה, אבא במסעדה, וגם כן, הוא עבד עם נוצרים גם כן, היה אבא שלי גם. כן, היינו, היחס היה לנו טוב. נגיד, השכן פה, ערבי, והיהודים פה, אבל היחס טוב. המלך היה שומר עלינו, על היהודים גם כן. המלך לא מסר אותנו לגרמנים בכלל, כי הם רצו גם לגמור עם המרוקו ספרד. אבל המלך, הוא שמר על היהודים ולא מסר אותם. כן. היה לנו חיים טובים איתם, באמת. דווקא אלה אנשים שלמדו, המנומסים גם, הם לא כל כך פרימיטיביים, לא. זה מה שאני זוכרת. ואז בגיל, איזה גיל את עולה לארץ? 12. כן. אני למדתי גם פה, אבל לא משהו, לא כל כך. הלכתי לבית ספר דתי. רגע, לפני זה, אבל... ואחר כך אני אראה לך פה. סימה, רק שנייה. למה עליתם לארץ? כי רצינו. אמא שלי, אני זוכרת זיכרונו ברכה, הייתה אומרת,
במקום להגיד ישראל, היית אומר, אנחנו הולכים לפלסטינה. מה זה פלסטינה? אז זה ישראל. אז בראש שלה עכשיו, אנחנו שבאנו לארץ, שלחו אותנו בתוך תיירים, שהם הערבים שלא ישמעו, כי היה בעיה, יהודים תופסים שבאים לארץ, היו מרביצים להם. אז אנחנו לא, אנחנו היינו ב4 ספינות. לא היו חושבים שאנחנו באים לארץ. זה מה שהיה, אנחנו זכינו. כי יש אנשים שברחו בלי נעליים, הבנת. אבל אנחנו באנו בזמנים באמת, משהו, כן, כן. 4 ספינות היינו, והיה טוב, באמת, אכלנו טוב והכל טוב. אני לא יודע איך אני אסביר לך את זה. אני מספרת ואני רואה את זה בעיניים שלי. מה זה? מה, את הספינות? קודם כל, מטטואם הלכנו לטנג'יר, ששם יש נמל. ומשם ההפלגה הראשונה, זה היה במקום של האנגלית, ג'ילברלטר, לא יודע, זה מקום הזה, כן. שהשוטרים הולכים, המדים שלהם כמו שמלות כזה, כן? ועל יד הים היינו איזה שבוע ימים. אחר כך משם לקחו אותנו למרסיי, לפריז. היינו שם חודש ימים, היינו שם, ואבא שלי עבד, נתנו לו, וכל פעם שיש משפחה שצריכים לבוא לארץ, אז היו אומרים ברמקו, כן? וכשאנחנו, משפחה פימה, אנחנו יודעים שמחר באים לארץ. אז חודש ימים, שם לא כל כך היה נחמד, כי שם איפה היינו יושנים, זה המקומות של, איך אני לא יודע מה זה, איפה שהגרמנים היו רוצחים את במחנות. כן, היו ציורים על הקירות, זה היה קצת מפחיד. אבל אני הייתי ילדה, לא הייתי, העיקר הייתי מרגישה טוב, היה בית ספר גם, היה לנו גם בית ספר שם, וזהו, כל המשפחות לאט לאט העבירו אותה לארץ. ושהגענו לארץ לחיפה, כן, זה היה בלילה, הגענו בלילה, ב-1956. כן, קיבלתי ממתקים כי הייתי ילדה, כן, ואחר כך זהו, חילקו אותנו, כל משפחה במקום אחר, אז אמרו לנו בית שם, אנחנו לא יודעים מה זה בית שם, כן? אז בסדר, אני לא על הסעה והכל, היה קשה לרדת, כי בית שם חם הרבה. אתה יכול לעשות חביתה, אותו רגע. החום? באיזה חודש באתם? מה? באיזה חודש עליתם? החודש אני לא זוכרת בדיוק. היה קיץ. היה חם. חם, בית שם עד עכשיו חם, הרבה, כן, מאוד חם. אוקיי. וזהו, ומשם באנו לבית שם. וזהו, הלכתי לבית ספר גם. הייתי בקיבוץ גם כן. רגע. בית שאן, באת עם ההורים. כן. הם נשארו בבית שאן? מה? ההורים נשארו בבית שאן? נפטרו בבית שאן, ההורים. אז את גדלת בבית שאן עד איזה גיל? לא, סליחה, טעיתי. ההורים שלי נפטרו בארץ. כן. כן, בבית שאן. כן, בבית שאן נפטרו, היו בהם צעירים. היה להם קשה שם? מה? היה להם קשה בבית שאן? מה זאת אומרת? להורים, אם היה להורים קשה בבית שאן. התחלה היה קצת קשה. ואחר כך? אחר כך אבא שלי עבד בחקלאות גם, 8 שעות. והיינו במעברה, ואחר כך עברנו לשריפים. לשריפים היה יותר טוב כבר. הרצפה לא היה כמו בטון, אבל חיים טובים, היינו יושבים, לא היינו חושבים שכמו חדשות של היום, פיגועים, היינו יושבים, הולכים בחושך, כי בשם היה יער פעם, כן? היום משהו אחר. אבל חופשיים, לא היינו חושבים.
כמו היום, אתה שומע, חדשות לא טובות. בזמנים האלה לא היה. היה בית שאן, היה משהו אחר. השוק למשל, הכל בזול. אמא שלי הייתה הולכת, הייתה באה עם עודף. כן? היום אתה לא בא עם עודף. כן? אז החיים הזאת, היום גם חיים טובים פה, הכל התקדם הכל, וכן, מבחינת רופאים, מבחינת זה, אני אומרת את זה. למה? היו רופאים שם, אבל לא כמו שלנו, לא כמו של היום, התקדמו. ואת הלכת לבית ספר דתי? מה? הלכת לבית ספר דתי? אני לא הייתי יודעת כלום, רשמו אותי בבית ספר דתי, ואני אגיד לך את האמת, לגיל 12 היה קשה לי, לא יודע, עוד לדבר כן. סתם בגלל הגיל, אם הייתי בגיל 5, הייתי בגן, אז הייתי לומדת יותר. אבל התחלתי ללמוד לאט לאט, והחלטתי יום אחד שאני לא רוצה להמשיך. לא אמרתי כלום לאמא שלי, אז המורה שלח מישהו שאם אני לא מגיעה לבית ספר שולח לי משטרה. אז אמא שלי אמרה לי, לכי, מה אנחנו צריכים משטרה? תלכי לבית ספר. אמרתי, טוב, בסדר. הלכתי לבית ספר, וזהו. אחר כך התחלתי ללכת לקיבוץ והכל. עכשיו, רציתי לעשות צבא, אבל בגלל, הייתי צריכה לטפל באמא שלי שהייתה חולה. אבל עשיתי קורס אג"ר, יש לי נזכרת פה, אני אראה לכם. הנה, זה נשאר נזכרת, שעשיתי קורס אג"ר בשנת 84. זה מה שנשאר לי. זה מה שנשאר לי. טוב. הלכתי חודש ימים, עשיתי בדיקות בלשכת הגיוס גם, זה כמו צבא. הלכתי עם מדים, וחודש ימים, וגם קיבלנו משכורת, שילמו לנו, והיה איזה אחד קצין שם, שהיה מארגן את כל הזה. כי בשן היה פעם, לא ישבנו בשקט, היה לנו גם בעיה, עם הטילים שהיו זורקים והכל. אז זה קצין אחד, הוא תכנן שרוצה לעשות קורס של נשים לעזרה. יעני כאילו, כן, לעזור לאנשים, אבל...